מצב המשק בסך הכל סביר בהתייחס לסביבה הגלובלית הדי לא פשוטה. בסך הכל שוק העבודה במצב טוב, האבטלה נמוכה, התעסוקה גדלה, השכר עלה, והמצב הטוב של המשק בעצם מאפשר לנו למקד את המדיניות בדברים שבאמת צריך למקד, וזה הטווח הארוך. ואני חושבת שזה בעצם משחרר אותנו להתמקד גם בתקציב הבא ובכלל בטיפול באתגרים הגדולים שיש לנו. טוב, אני שמח לשמוע שאנחנו בשפל היסטורי של אבטלה ובתעסוקה גבוהה מלאה. וגם זה דוחף את השכר למעלה. נכון. וזה חשוב. אבל אני חושב שאנחנו צריכים גם לדחוף את הצמיחה למעלה. ולצורך זה אנחנו התחלנו מסע ומתן היסטורי גם כן עם סין, להסכם סחר חופשי, מה שמאוד יגדיל את הייצוא. אנחנו בדיונים מקבילים עם יפן על מדינת סחר מועדף, ואנחנו צריכים להוציא את הגז מהים. זה ייתן לנו הרבה מיליארדים לקופת המדינה ולצרכים של אזרחי ישראל. אז, ועוד כמה דברים. אחרי. ועוד כמה דברים. אני מאוד מודה לך. שיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה. תודה.